לילה טוב, לילה טוב מאוד, תענוג להיות פה הלילה איתכם עם עוד תוכנית מיוחדת ומרגשת וחד פעמית. כן, ככה כתוב. הלילה תתארח פה אשת התקשורת, המנחה והפובליציסטית דנה ורון, כוכבת העל. נשמע על כל הדברים הטובים שהיא עושה בסתר ובגלוי, וגם אלון גל, הקואוצ'ר הלאומי, יחזור אלינו עם עצות חמות לחורף הקר. ובינתיים בכותרות. הכנסת עשויה להתפזר, יש מצב שהיא כבר התפזרה, הכל קורה כל כך מהר, אה? וואו, על סף גירושים, התפזרת, התפזרה, תתפוזר. ומי יאסוף את החלקים? אנחנו? לא פייר. אתם פיזרתם. ואם כבר סף גירושים, תראו את זה עוד פעם, תראו רגע את הדבר הזה. כן, אם אלו היו חיי הנישואים, הייתי אומר שזה ככה יותר כמו נישואים פיקטיביים, נכון? רק כדי לקבל אשרת עבודה או משהו כזה. ואם כבר מתגרשים, עכשיו הם יעשו חלוקת רכוש? מי יקבל את כל המשרדים המומצאים שהקמתם, אה? אתה תיקח את המים ותשאיר אצלי את ההשכלה? איך בדיוק נעשה את זה? אבל הכל לטובה, אנחנו יודעים שהכל לטובה. הוא מבית הנבחרים לבית הנשיא. יורם גאון שוקל לרוץ לנשיאות. יורם גאון, באמת, יש כבוד. אני מניח שבמקרה כזה המעון הרשמי יהיה ויטק 9. כל מי שיגיע לביקור וצלצל בפעמון, הוא יוכל לשמוע פתוח! וכל ארוחה נשיאותית כמובן, כמובן תיפתח בסברי מרנן. יורם, אם אתה צריך משהו, הנה אני כאן. באמת, ומגיע לו, מגיע לו. וכאן בבית חולים שערי צדק, שימו לב לזה, לכבוד חג החנוכה המתקרב, ניסי ניסים. הרופאים נדהמו. המטופל השתעל, כי הוא בלם מברג, ומסתבר שהאיש שאף מברג קטן כזה בזמן טיפול שיניים שעבר, והמברג חדר לו לראותיו. עכשיו, יש מצב שלרופא שטיפל בו חסר בורג או מברג. המטופל מסר מחדר ההתאוששות. כשהשתעלתי, כבר חשבתי שיש לי קורונה. ברוך השם, זה רק מברג קטן בריאות. כן, תמיד צריך לראות את הטוב. המקרים המסתוריים בעולם ממשיכים. אדם בבריטניה טוען שהוא מצא שלד של בת ים. וואו! כן, תושבי בת ים בתגובה, אל תיגע לנו בשלד. וגם לא בשלדה, אנחנו מבוטחים בשירבית. תראו עוד פעם את התמונה של השלד עצמו, בוא נראה. או, הנה, עכשיו זה הזמן. מה הוא מחזיק ביד השנייה? ניבה עם תני? תגידו, בת ים לא אמורה להיות כזאת נאה ואסתטית? אולי זו אחותה החורגת והמרשעת? מה קורה שם? מה עוד הולכים למצוא? שלד של רפונזל, של שרק, של אנה ואלזה? ואצלנו אולי שלד של משה אופניק? לא בטוח שכולם יודעים מזה. של חביתוש? אם הוא היה מפורק, אני יודע איפה אפשר למצוא מברג. קישור כזה. בריטניה ממשיכה לספק לנו ידיעות מעניינות, תראו את זה. ממלכה גנובה, עובד שדד עשרות פריטים מארמון בקינגהם. כן, טוב, זה לא חוכמה, כשהשומרים שם נראים כך. לא ממש ירדפו אחריו, כמו שאומרים, הנה לא ינום ולא ישן, והמקרה הזה, אני לא בטוח, זה בטח קרה בהפסקת התה, או בהפסקת השלף שטונטה, ששם הם יותר מנומנמים. אבל זה דווקא מעודד לראות שיש עוד מקומות בעולם, שבהם יש עניינים בין המנהיגים לעובדים במעון הרשמי. או כמו שאומרים, במעבר חד, אנחנו יודעים, אין דבר שעומד בפני הרצון בכוח האמונה, אפשר לנתץ כל תקרת זכוכית. קבלו את אודליה פיטוסי מישראל, שנבחרה לכהן בוועדת האום לאנשים עם מוגבלויות. היא תייצג את מדינתנו בדיונים חשובים, בנושאים חשובים, ושלום לאודליה פיטוסי. שלום, שלום, טוב לשמוע אותך, טוב לראות אותך. טוב לראות אותך, איך את מרגישה? ברוך השם, מצוין, טוב מאוד. את מרכזת תחום הכללת מורים עם מוגבלות בבתי הספר במכון מרחבים. ואת גם חברה בוועדת המומחים של ה-CRPD, שאין לי מושג מה זה, אבל זה באום. נכון, באום. זה בעצם הוועדה שמקדמת את ההטמעה של האמנה לזכויות אנשים עם מוגבלות באום. ואני אהיה בוועדת המומחים. איזה התרגשות. מה הרגשת ברגע הראשון שבישרו לך בשורה כזאת? האמת שזה חסר תקדים. את הראשונה, אם אני לא טועה, נכון? כן. אז איך? שם, ויצא שזה... א', ארוך, אתה יודע, זה לא רגע אחד, זה עבודה מאוד מאוד ארוכה, וגם אני לא יודעת אם שמת לב, אבל
הייתה קורונה בשנה האחרונה. לא, האמת שלא. למה לא אמרתם שיש קורונה? חבר'ה, נו. אז זהו, אתה יודע, לפעמים אנשים לא ממש שמים לב, אז אני שמחה להיות פה כדי לעדכן. ולכן הבחירות האלו שהיו אמורות להיות כבר ביוני, הם בעצם התקיימו עכשיו. אבל כן, זה מאוד מאוד מרגש. ומי עם הבוחרים למעשה? מי בחר בך? ועל סמך מה, אם אפשר? מי שבוחר בעצם זה מדינות. מדינות שהיו 28 מועמדים, ומתוכה בחרו 9. ובעצם כל מדינה ומדינה, מהודו ועד כוש, מצביעה עבור 9 מועמדים מתוך המספר הזה. אנשים נפגשים המון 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 נציגי מדינות. מרשים. ולמה בחרו בי? מי לא בחר? האמת היא, אי אפשר לדעת באמת, כי זה היו בחירות חשאיות. אני כאן יכולה להגיד לך שבכתב נתנו לנו הצהרות, הרבה פעמים מדינות נותנות הצהרות לפני הבחירה עצמה, ונתנו לנו 120-121 הצהרות בכתב, כשהאחרונה שבהן הייתה מבחרן. מזל שאנחנו עושים שלום עם כולם. שזאת היסטוריה בפני עצמה. נכון, מזל ש... אני לא יודעת אם בסוף הם הצביעו, אבל הצהרה בכתב לפחות יש. אני חושב שכן. תשמעי, גם כל אחד בטח היה צריך לקבל קצת מידע, אני מניח שלא בכדי בחרו בך, על כל פועלך, אנחנו יודעים שמאוד התרגשו וקיבלת מחמאות, קראתי מכולם שבאמת יש פה נציגה מכובדה וראויה. אז אשריך. אשרי בוודאי, ואשרי הוריי, שהביאוני. אנשים עם מוגבלות, בטח ילדים עם מוגבלות, שככה צומחים לתוך המציאות הזאת, זה סוג של מפעל חיים של ההורים שלהם. נכון, נכון. ואני, ברוך השם, באתי ממשפחה מצוינת שתמכה והובילה אותי לאורך כל הדרך ועדיין. וכן, אני חושבת שלוועדה הזאת באמת מגיעים אנשי מקצוע. ועשיתי דבר אחד או שניים בחיים, בתחום של אנשים עם מוגבלות. ועוד תעשי! יו"ר הוועדה בכנסת, ובין אם זה יו"ר הוועדה, סליחה, לא בכנסת, בנציבות, הוועדה מייעצת, אודליה, זמננו קצר, ואני יודע שעשית המון, אי אפשר להכניס פה הכל, אבל אנחנו יודעים שעוד תעשי הרבה גם שם, גם במקום אליו נבחרת, ואנחנו מאחלים לך הצלחה רבה, וגאים בך, ותודה להורים שהביאוך. תמיד, תודה רבה, גיל. תודה, לילה טוב מאוד. זה באמת גאווה גדולה. גאווה גדולה, איזה כיף לראות אנשים שלמרות הכל מגיעים רחוק מאוד, חוצים את הגבולות לחלוטין. ומיד תהיה איתנו גם מישהי שחוצה את גבולות הרשת, אם אפשר לומר. מגיעה לכל מקום, כולם מכירים אותה, היא מהירה בכל מקום. מיד, דנה ורון. דנה ורון, לילה טוב מאוד. גיל ססובר, לילה מצוין. נפגשנו כבר בעבר, מסתבר, נכון? כן, נפגשנו, ממש מזמן. היי שם. כן, זה היה קפולסקי רמת אביב ג', צילמתם קומדי סטור. וואו, שהתגוררת שם באזור, נכון? זה היה... כן, בתקופה הזאת. נווה אביבים כזה, האזור הזה. זה כאילו רמת אביב הישנה. במקור אני מתל אביב, מרמת אביב, צופים. עשית מעברים כאלה רבים, נכון? מדי, אם תשאל אותי, אבל הכל, הכל, הכל היה חלק כנראה מהכוונה העליונה, כי הכל באמת, בסוף אני חושבת ששירת את מה שאני עושה היום כנראה. ברור, כי את פגשת את כל המגזרים, נכון? היה גם ליטאים, גם חבדניקים בסוף, וחילונים, שאנחנו לא אוהבים לקרוא לזה ככה, נכון? כי אנחנו אומרים שזה קצת מזכיר חול, וכל יהודי הוא... קודש קודשים. בקדושה. כן, אבל כן, עשיתי ברסלב, עשיתי זרם ליטאי, הרב עובדיה, דתי לאומי, עד שהגענו לחב"ד עברנו דרך. וכאבת כבר 20 שנה שם בערך, נכון? כן, כן. מהרגע שהתמקמתי, התמקמתי סופית ורשמית. אבל כל הזמן חיפשתי, היה ניסוי וטעייה, וזה משהו שאני לוקחת איתי כל הזמן, זה כאילו לשאול את השאלות. אז אני אף פעם לא לוקחת את זה למקום של לנוח על זרי דפנה. אז גם היום, כשאני אמנם מצאתי את הזרם שלי, אבל אני עדיין שואלת שאלות ומחפשת כל הזמן. את גם נותנת תשובות. כן. באמת, הפוסטים שלך, כל הסרטונים שאת מעלה, אנחנו רואים חלק מהם פה ברשת, לא רק שהם נראים מצוין, אלא גם העברית היא רהוטה, לעתים חריזה,
יש, נכון, את משחקת עם המילים בצורה באמת פנומנלית, שגורמים גם למי שלא בהכרח בצד שלך, נקרא לזה ככה, לפחות להקשיב, לפחות להזין, לפתוח את הלב. נכון, אני אגיד, קודם כל לקח לי המון זמן להחליט שזה מה שאני רוצה לעשות. עשיתי כל מיני דברים. עד לפני שנה וחצי, החשבוניות שהייתי מוציאה היה כתוב עליהם דנה וורון ציורי קיר. תאר לך עד כדי כך. אנחנו גם נראה ציורי הקיר עוד מעט, כן? ציירת מוכשרת מאוד, למה לא? לא מאמינה לך. גם נראה קצת ציורים ברקע, למה לא? יש פה מישהי מוכשרת מאוד. וואו, ציור של הרבי. מה? אה? תראי איך אספנו פה דברים. איפה הבאתם את זה? מאיזה בוידם? ראית מה זה? מאיזה ארכיון, אומייגה. אנחנו, יש פה חופרים רציניים. תקשיב שזה ממש מזמן, זה לא הוגן, רגע. ועוד השתפרת מזה? כן. אז רגע, אז אני חייב להבין. איך עושים כישרון כזה, למשל, באמת, והולכים לדבר? זהו, אני הייתי ממש בהתלבטות מה אני רוצה לעשות עם עצמי, כי אני אוהבת לשיר, ואני אוהבת לשחק, ואני אוהבת לצייר, ואני אוהבת לדבר. ובסוף אני חושבת שהחשבון שעשיתי עם עצמי זה איפה הקדוש ברוך הוא הכי הרוויח ממני. מדהים. כן, ואז אמרתי, אתה יודע מה, אני הכי יודעת לדבר, וגם תמיד שהייתי רואה איך שחרדים מיוצגים בתקשורת, בכלל, אתה יודע מה, אני לא רוצה להגיד חרדים, איך היהדות מוצגת בתקשורת, הרגשתי שנעשה לה עוול. והיא מצד אחד נורא יפה, אבל יש לה גם המון מה להגיד, היא כאילו לא מתנצלת, ואף אחד לא הביא את המקום הזה שלה, שהיא נורא דעתנית, ושהיא מלאת טעם ודעת, יש בה כל כך הרבה לתת לכולנו, ואמרתי, וואלה, אני בא לי להיות שם בחזית הלא מאוישת הזאת, הרגשתי שיש שם איזה וקום, ושהוא ממש מחכה שיכנסו, ואז אני זוכרת שהצטלמתי לאיזשהו סרטון דווקא בערוץ רשת, ואחר כך... ואחר כך לא קראו לי יותר, והיה לי כל כך הרבה מה להגיד, שלחתי וחיפשתי אפליקציה של פרומטר, כי רציתי פרומטר, הייתי צריכה את הפרומטר, כאילו. מה פרומטר? איזה פרומטר? כל הדברים הם יוצאים מהלב אצלך, הם גם נורא מדויקים. זה יוצא מהלב, אבל בוא, זה כאילו כדי לא לשכוח את מה שאני רוצה להגיד, ובגלל שהרגשתי שאני באמת יושבת על איזושהי משנה סדורה, יש כאילו המון common sense, המון שכל מאחורי הכל, אז אני חייבת שזה יהיה כתוב, ואז אני אביא את זה כאילו מדויק ומסודר. ומצאתי אפליקציה כזאת, והתחלתי להתיישב ברכב, ולרוקן את כל מה שהיה לי להגיד, וזה תפס. וואלה, אנשים אהבו את זה. למה דווקא הרכב, אגב? כן, זו שאלה ששואלים אותי מלא, זה סתם התחיל מהרכב. אז אני לא רוצה את שאולו, אם כולם שואלים, אני לא רוצה את השאלה הזאת. אז האמת היא שזה התחיל מהרכב באופן נורא תמים. ואז זה נהיה כמו לירן חולצה אפורה כזה, כאילו אם אני כבר ברכב אז אני אעשה את זה ממקום אחר, לא, זה הטריידמרק שלי, אני עושה את זה ברכב, זה גם כאילו, הכי לא יכלתי להתאפק ולא יכלתי לחכות, ועכשיו, אז אני נוהגת, דיברנו, כזה. ישר, עכשיו, כמה זמן לוקח תכלס שבאמת משהו בוקע מבפנים ורוצה לצאת החוצה, כמה זמן לוקח לכתוב את זה? וואי, אתה יודע, זה נורא מצחיק, כי הסרטונים הכי ויראליים שלי הם כאלה שלקחו פחות מ-60 שניות לכתוב אותם, זה היה כאילו בוער בי, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, כותבת, שולחת לאפליקציה ומריצה, ואני גם אף פעם לא יודעת מה יתפוס ומה לא יתפוס, כאלה שחשבתי שהם הכי חלשים והם הכי לא מדברים, פתאום נהיו זיקוק בוער, וכאלה שאמרתי, זה בטוח, כולם מסכימים איתי, פתאום אלה שאפו פחות מהר. אי אפשר לדעת. אבל זו שליחות, כי באמת יש משהו שהוא מדויק, ואני חושב שהוא קול שלא ממש נשמע קודם, שמגיע ממקום קצת אחר, ויודע לעמוד על שלו, ולהיות אסרטיבי, וגם לתת בראש, ושהוא לא דופק חשבון. כן, אני חושבת שאני לא מכירה הרבה דוסיות שמגדירות עצמם חרדיות מצד אחד, ונוגעות בתפוחי האדמה לוהטים מצד שני, בלי לפחד, ולא מנסות להיות איזה דתי מחמד, שזה עוד משהו שאנחנו הרבה פעמים מוצאים אותו בתוכה הזה. בסדר. התגובה הכי קיצונית שקיבלת, נגיד. וואי, קיבלתי כל מיני תגובות, אבל גם המון מחבקות ואהבות. אני חושבת שזה תלוי על איזה נושא דיברנו. היה את כל הסיפור הזה עם אלעל שנורא הרגיז אותי, שהרגשתי שהסיקור הוא לא סיקור נכון. אני לא יכולה לשלוף לך משפטים, אני לא זוכרת, אבל היו כל מיני תגובות. מכאן וכאן. זה לא עוצר אותך, נכון? את ממשיכה דוח. לגמרי. אני לא יכולה להגיד לך שאני איזה מיינסטרים באיזשהו מגזר. זאת אומרת, הילדים שלי לא מספיק חרדים לחבר'ה בביתר עילית, בגלל שאנחנו משפחה של בעלי תשובה, והם לא מתאימים לכל תלמוד תורה ולעין הבוחנת שלהם שם, והם לא מספיק אולי באתוס של המשפחה לא שומרת מצוות, כי הילדות שלי, מה לעשות, לא עושות צבא. ועושות שליחות של חב"ד. הבן שלך כן התגייס, ממש לאחרונה. הבן שלי כן התגייס, נכון? זה כבר לא כל כך לאחרונה, הוא לא אוהב שאתה קורא לזה לאחרונה, הוא לא צעיר. לא לאחרונה, סליחה, הבן. זה נועם? לא, נועם זה הבת, הבכורה שלי. זה יוסף. יוסף יצחק. יוסף יצחק, ויש גם טניה. שיעורים ממש. יש גם טניה, נכון? מי שכחתי עוד? יש חמישה. יש בינה. בינה, וואו. יש טניה ויש את חנה.
אז מי, אז מי, מי, מי אז הבן, הבן ב-202 בצנחנים, חץ, זה, זה כאילו סוג של פלוגה חרדית כזאת, ונועם שלי נסעה למקסיקו, עשתה שירות בבית חב"ד במקסיקו, בפלייה דל קרמן, וגם במקסיקו, בטקסס תקופה. אז טוב, חלק התפזרו, אבל עדיין יש לא מעט בבית. איך מסתדרים שאת, יש לך גם תוכנית עם בעלך היקר ביחד? כן. בייביסיטר, מה, איך מסתדרים? איך בכלל מתפעלים את כל הדבר הזה? יש לך תוכניות ברדיו, ויש לך דברים שאת מעלה, ואת מתארחת המון במקומות, ועומדת על דעתך ומשדרת אותם באמת בהרבה מקומות. כן. איך זה מסתדר עם כל הדבר הזה? ועם יום שני, ארוחת ענק שבאים כולם, ככה, אחדות ישראל ביחד. הקורונה קצת עצרה לנו את הדבר הזה, אבל באמת כן, היה לנו כל יום שני בבית, סוג של התוועדות, זה התחיל שיעור מ5 אנשים והפך ל-40. אבל עצרנו את זה עכשיו בגלל קורונה, ואנחנו צריכים עוד לבדוק איזה פורמט זה מסדר, כי בעלי הוא לא בן אדם של זומים כל כך. איך זה לשדר ביחד, אגב? מאתגר. שלא יספרו לך סיפורים, זה מאתגר. יש תאמים שאנחנו מגיעים וזה כזה... צריך לשום עמוק, כי הצבנת אותי בבית, אבל בסך הכל אני חושבת שזה תמיד מכריח אותנו להסתדר בסוף, כי עכשיו צריך לשדר וזה. וזה גם קרב מאוד, זאת אומרת, המון המון מקומות שהוא יש לו את התחום שלו כי הוא מלמד, ואני בתקשורת, פתאום התחברו ביחד לכדי משהו. ואת גם מרצה, יש לך הרצאות שרצות ברחבי הארץ. אני מרצה, יש הרצאות שרצות ברחבי הארץ, גם בתחום הזה של עמידה בפני קהל ומצלמה, וגם הסיפור הזה של החרדיות והישראליות ועל הממשק הזה. אפרופו תקשורת, כאילו, עמידה מול מצלמה, התחלת בזה שסירבת לגלי צהל שקיבלו אותך להיות... לא היה בדיוק סירבתי, אבל אני חושבת שככה בדקה ה-99 הייתי אמורה להיכנס להפקת מבצעים מיוחדים. זה היה ב-96 כזה. ברגע האחרון אני באמת עושה סוג של פרסה והולכת לכיוון שירות לאומי ומבטרת על החלום, אבל זה המשיך לבעור בי. לאורך כל התקופה הזו. והנה הגשמת אותו? והנה הגשמתי אותו, ועדיין מגשימה אותו, וזה באמת תהליך מדהים לראות. שאלת אותי מקודם על הילדים, אני רק אשיב לך שזה באמת, זה סוג של להטות כזה. הרבה פעמים זה לא עובד, צריך להגיד את האמת. אני חושבת שהילדים הם פשוט מספיק גדולים עכשיו כדי לשלם את המחיר, והם מרשים, ואני משתדלת להיות שם בשבילם. אוקיי, אז באמת דיברנו על הציור ועל עוד כישרון שהזכרת, ויש לנו פה... אני מפחדת ממה שאתה הולך להביף פה. הפתעה? תשמרי על המתח הזה, זה בריא לנו, תשמרי על זה. מה עשית? נמצאת איתנו, או נמצא איתנו מישהו על הקו, שאת צריכה לנחש במי מדובר. לא. לילה טוב לכל הבא. ערב טוב, לילה טוב. מרחוק, רחוק, רחוק. מה שלומך שם ברחוק, רחוק? קר, קר מאוד. רמז עבה. יש פה 3 מעלות. אני פשוט מתגעגעת לאישה טובה, צדיקה, שעושה הרבה טוב, חוזרת הרבה טוב בעולם. את רוצה לשיר לנו משהו? רק תפילה. וואי, מיסות. עוד רמז, עוד משהו. רגע, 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 רגע. אוקיי, קר, מקום קר מאוד, רחוק מאוד, זה לא בארץ. שירה? שירה. תקופה שלא דיברתם. מה עשית? דיברנו הרבה זמן, אבל אהבה בוערת. אתם מחוברות מאוד. מחוברות מאוד. זה קשור להובי שלך שהזכרת קודם, ולא בהכרח כולם יודעים שאת עושה. הכל, הכל זה הכל. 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 מה, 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 מה. רגע, רגע, למדתי אצל הפיתוח קול אולי? עוד היה? כן. כן! וואי, מורתי הנצחית האהובה, הודיה, מותק. איזה כיף, איזה כבוד. שלום, הודיה. זה בגלל שהכל נעשה בוואטסאפ, אז את כבר שוכחת את הכל. ואת גם קצת צרודה לדעתי, אני לא יודעת, זה לא הכל שלך בדרך כלל. כמה זמן לא דיברתם? וואו, אנחנו... האמת היא שהאיכות של הכל בשידור היא לא כל כך טובה. נכון. גם אני לא שומעת כל כך טוב, אבל אני חושבת שלפני כמה חודשים, כשהיינו אמורות להיפגש, ואז איכשהו בגלל הסגר שנכפה עלינו. כמה זמן דנה למדה אצלך, הודיה? האמת שאני לא זוכרת אם זה היה, כמה זה היה, 2, 3? אני אגיד לך, הודיה זה מורה לחיים. זה כאילו אלק מתלבש בקטע של מורה לפיתוח קול, אבל זה סתם סיפור כיסוי, כי באמת אני למדתי ממנה כל כך הרבה, בכלל, באומץ. אני חושבת שכל המקום שלה... להגיד בכל רם, כן, זאת השליחות שלי וזה מה שאני רוצה לעשות, ואני לא מתביישת להגיד שאני רוצה במה ושאני רוצה להיות בפרונט, זה תוצאה של הודיה, כי הודיה, אני באתי אליה גור קטן, מכונס,
שלא מעיז להגיד, תלמדי אותי רגע, להגדיל את המנעד של הקול שלי, שאני רוצה לשיר, והיא באמת באמת לקחה אותי קדימה בכל כך הרבה מובנים. היא זמרת טובה או דיה? דנה זמרת טובה? אל תפתחי. נפלא. נפלא. תספרי לנו משהו קטן, טוב, לסיום, אנחנו חייבים לקצר לצערי. משהו טוב ככה שאת זוכרת מהשיעורים? אז דנה היא אמיצה מאוד, מאוד מאוד אמיצה, ומה שמגדיר אותה זה אהבה ורצון לחבר ולעשות ולשרת. ובאמת בשיעורים היא, זה מה שהיא עניין אותה. וכמובן שהחיים מאוד מאתגרים, אז היא הייתה עוד עם ילדים מאוד קטנים, ותוך כדי ריונות, ותוך כדי גידול ילדים וניהול הבית. זה לא השתנה, היא עדיין בשליחות עם כל שמביע עמדתו נחרצות. כל מה שעניין אותה זה שהקול שלה ישרת את השליחות שלה. שליחה אמיתית. ואני התגייסתי לזה, זה עורר בי השראה, ועורר בי המון אהובה. קודם כל, היא מורה שלי באותה מידה. יפה. אבל אנחנו חייבים, אני מודה לך, הודעה, לצערי, אנחנו חייבים לסיים. נהדרת, תודה. ושתיפגשו במהרה, באוטו טוב. אמן, בקרוב, נשיקות. חיבוקים ונשיקות. תודה. תראי, כל הדברים שאת עושה הם מאוד מדויקים, ובאמת חדים ומעשירים. יש לה הרגשה שאתה עשית לי פה ערב ויפים. לא, תקשיב, אבל יש גם דברים שלא נכנסים לצילום הסופי, בסרט הסופי, ובואו נזכר בכמה. את תזכרי ב... יאללה. אפשר טיפה להוריד? למה זה נראה כאילו אני שמנה? כל היוצרות, האלוקות... דוד, תקשיב. אני צריכה שתריץ מהר, תזכור שאת הפס למטה אני לא קוראת. נו! תריץ! דדיאל, אתה לא קשוב, אתה לא קשוב. נשמה, אבל אתה עובר לי מהר מדי. דוד! אז הבוקר, מה? אני צועקת, אני בן אדם צועק. טוב, מתי אנחנו עושים פספוסים, דניאל? מתי? עד פורים נמות עכשיו? אוף, איך מעצבן. קצת מוזר הקטע הזה, לא? אבל מה אני אעשה? לדבר עם הידיים ככה? אוי לי. במילה אחת. אבל זה לא נכנס עם סיבה. מה? יש איזו סיבה למה זה לא נכנס. יש סיבה שאני הייתי מכניס את זה, אגב, זה מלא חן. ותדיש, כאילו, זה יפה שרואים שאת מאוד נינוחה עם דניאל ודוד שם, כאילו, אין מידה של לחץ או זה, זה תענו. זה באיזשהו שלב, כשאתה כבר בטייק 960 כזה, אתה מתחיל להיות נינוח. כבר דוד, הוא כבר לא איתנו, ודניאל התחלף, וזה. כן, ממש ככה. איזה יופי, באמת, הרבה דברים מאוד מאוד יפים, ואין לי ברירה, אלא לעבור להפתעה קטנה שהכנו לך. מה? תראי מה היה קורה אם לא היית מה שאת, כל הדברים האלה. זה ממש חמוד מה שהולך פה. אנחנו משתדלים, אנחנו מאוד משתדלים לתת לאורחנו הרגשת חמידות. מי שיתף איתכם פעולה? אני חייבת לדעת. אנחנו לא יכולים לחשוף את מקורותינו. אנחנו לא יכולים לחשוף. ואני רוצה רק לשאול אותך, יש לי פה כמה שאלות שאת צריכה לענות עליהן במילה, אבל לפני המילה, לאחר ועברת באמת הרבה ככה מגזרים, חברות אולי, תחנות בדרך. כן. איך אפשר לאחד את ישראל? מהניסיון שלך. עברת, עשית קברה. אתה יודע, עשיתי איזושהי כתבה פעם על ארגון התקשרות שהוא בכלל עוסק בשלום בית בין זוגות מעורבים, הוא יצא בשאלה, היא חזרה בתשובה, איך עושים בית ביחד, והוא אמר לי פעם שהפורמט הזה יכול לעבוד גם על כל עם ישראל. וכל מה שהוא צריך להגיד הפורמט הזה, זה בעצם אנחנו כאן עם גורל משותף, והוא יותר חשוב מכל האידיאולוגיות שלנו בדרך. ואני חושבת שזה מה שאנחנו צריכים להגיד לעצמנו. אנחנו יכולים לא להסכים, זה בסדר שהשיח פה הוא שיח נוקב, זה בסדר שאנחנו רוצים לשמור כל אחד על הפיסת גבינה שלו קרוב אליו. אנחנו צריכים להבין שאנחנו ביחד כאן עם גורל משותף, ושהוא חשוב, הדרך חשובה והשיח מדהים. הוא חשוב, חשוב, חשוב. אוקיי, תשובה במילה. במה את הכי גאה? מילה. במה אני הכי גאה? בילדים שלי. בילדים. על מה את מתחרטת? על מה אני מתחרטת? אתה רציני? אתה יודע כמה יש? על מה אני מתחרטת? זמן. טוב. מה אנחנו צריכים ללמוד מהחברה החרדית? מסורת, שורשים.
מה אנחנו צריכים ללמוד מהחברה החילונית? חיות. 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 חיות, כן. חיות, אוקיי. חיות, בסדר. אפרופו עבודה עם בעלך שהזכרנו קודם, מה היית רוצה ללמוד ממנו? התמדה. ומה הוא יש לו ללמוד ממך? שחרור. איזו הצעה תתני למישהי שבתחילת הדרך? סבלנות. מה זה נס מבחינתך? נס? כל יום. יום, כל יום, יפה. מה את מאחלת לעם ישראל? אהבה, אהבת ישראל. אהבת ישראל. אוקיי, את כל הדברים הטובים והמהירים אפשר לראות באינסטגרם של דנה. והרצאות. ובפייסבוק כמובן, ובכלל לראות המון דברים שכבר עלו, עדיין רלוונטיים ועדיין מרגשים ומהירים. כן. תודה שהיית פה, דנה. לילה טוב מאוד, תודה שחזרתם אלינו. אלון גלי איתנו בשבוע הבא עם טיפים חשובים ומרגשים ועוד הרבה הפתעות והרבה אורחים מיוחדים שאתם מכירים. אז תבואו ותהיו טובים. בפרט עכשיו, כדאי להתחיל עכשיו להיות אפילו יותר טובים מאוד. ותודה לדנה ורונה היקרה שהייתה איתי פה. תישארי שנייה, אני רוצה לדבר איתך על משהו. אל תלכו לשום מקום, מיד יש לנו מה לומר. לילה טוב מאוד בינתיים. אני רק בודק, היום תזיין, נכון? אני לא רואה טוב, תזיין היום, נכון? נכון, נכון. מה שאומר שחג הגאולה הוא ממש עוד ימים ספורים, זה יצא בשבת. זה גם ראש השנה לחסידות, יותר מאשר חג הגאולה. זה גם חג הגאולה וגם ראש השנה לחסידות. כן, כאילו ראש השנה לחסידות. בעיקר ראש השנה לחסידות. וגם חג הגאולה. היום בו אדמור הזקן, נכון? יצא מבית האסורים. כן. מילה על גאולה לסיכום. מילה על גאולה? גאולה, אני חושבת שמתחילה בגאולה פרטית. כל אחד מאיתנו יכול להיות במקום הזה שהוא חי גאולה, ושהוא נמצא במציאות של ראייה טוב, חשיבה טוב, עשייה טוב, וכשהוא שומר את המחשבה והדיבור והמעשה שלו במקום הנכון, אז זה היו בגאולה. הכל נגלה אליו, והכל מבפנים. כן.